בשבוע שעבר, באולם מרוחק על גדות הנהר מקבל ערבי, עוד חסיד אומות העולם בשם דודו. מדובר במחזה נדיר. שום טקס כזה בעבר לא הסתיים בברכה בערבית. דוקטור מוחמד הלמי, שהציל את הנערה היהודיה אנה בורוס, הוא הערבי הראשון והיחיד שמוסד יד ושם הכיר בו, חסיד אומות העולם. הלמי, רופא מצרי, עבד בבית החולים היהודי בברלין. כשהנאצים עלו לשלטון, הם שלחו את כל הרופאים היהודים למחנות ההשמדה. הלמי ראה במו עיניו למה הנאצים מסוגלים ולא היה מוכן לשתף פעולה. אנה בורוס היהודיה, אז רק בת 15, הייתה מטופלת שלו. בשבוע שעבר הוא זכה לכבוד שמגיע לו. It was something that I really never thought would happen. It was something I dreamed about, but I didn't have any details, any information, no documents. I just knew Dr. Helmy saved my mother. You know, I knew he, you know, hit her in many places during the war, but I didn't really know much more than that. בימים אלו מצלמת הבימאית טליה פינקל סרט יהודי על הרופא המצרי שהציל ילדה יהודיה. הכוכבים הם קרלה, ביתה של אנה, ודוקטור נאסר קוטבי, אחיין של הלמי. In Berlin, looking at and visiting all the sites that Helmi and Anna might have been there or connected to them. Day and night we are shooting. הצילומים הללו אינם מובנים מעליהם. הסיפור של הלמי ידוע כבר 4 שנים ליד ושם, אבל עד עכשיו לא נמצא איש ממשפחתו במצרים שיהיה מוכן לקבל אות ממוסד ישראלי. פינקל עשתה תחקיר משל עצמה ויתרה את נאסר. When I heard the interview with Nasser, I thought, okay, this might be my man. So I contacted Nasser through a producer which I was working with, and I initiated a Skype meeting between Nasser and Carla. Can you tell me exactly how are you related to Dr. Helmy? שבוע אחד משותף בברלין הצליח לתת לסיפור המיוחד הזה סוף סוף מסגרת. He learned a lot of things from me that he didn't know, and I of course learned a lot of things from him. So together we like made the pieces of the puzzle like fit together. הלמי החביא את אנה מפני הנאצים והיה מעביר אותה ממקום למקום. כשנשאל מי הנערה הצעירה, השיב כי קרובת משפחה. כשהתהדק החבל סביב צווארו, החליט שאנה צריכה להתאסלם למראית עין. אחד הדברים שגילתה קרלה רק עכשיו הוא שאימא שלה אפילו נישאה למוסלמי, חבר של הלמי. But you know, I think Dr. Helmy was always trying to think of things to keep like one step ahead of the Nazis. So I'm not shocked that he thought of it. Hello. Hi. Good morning to you. נאסר הגיע לכאן לברלין, אף שבתקשורת המצרית קראו לו בוגד. אבל מבחינתו הסיפור הזה לא קשור לפוליטיקה. וכשקיבל את האות משגריר ישראל בגרמניה ג'רמי יששכרוב, לא היה אפשר להתעלם מעוצמת ההתרגשות שנקרא היטב על פניו. I hope by focusing attention to this noble story that such practices of the social nationalism will not be repeated again in any place in the world with any people. הרוח האופטימית הזאת והקבלה של האחר מלוות את קרלה ואת נאסר לאורך חייהם. קרלה אמנם חיכתה 4 שנים כדי לפגוש בן משפחה של הלמי, אבל איננה כועסת על מי שלא הסכימו להיפגש. Now that I have met Dr. Nasser, I can say it was way more exciting and wonderful than I ever could have imagined. But regarding the family, the part of the family that didn't want it, it's their prerogative, and I don't do not judge it. כאן אולי מסתיים הסיפור של הלמי ושל אנה. אבל כמו לפני 70 שנה ממש, גם מתחיל כאן סיפור חדש. סיפור של חברות, שבו שוב מחכבים רופא מצרי ואישה יהודיה.